קוראים לי מתן טולדנו, מדריך בבית ספר שדה אופרה של חברה להגנת הטבע. והיום אנחנו עושים כאן טיול, מה שנקרא, מסביב ליישוב אופרה. ואני קראתי לטיול הזה, ירדתי אופרה לראות בגנים. והנוף הראשוני שאני מסתכל פה על האזור הוא יחסית מרתיע, הוא יחסית מרתיע הנוף הזה. זה נוף של המון טרשים, כל הזמן טרשים, טרשים, טרשים. מדי פעם אני רואה עץ פה, עץ שם, אבל כנוף הוא מעט מרתיע, ובמבט ראשון הוא אפילו קצת לא יפה. ומה שאנחנו עומדים לעשות פה היום זה מתוך מה שהנוף הזה מסתיר בתוכו, אנחנו נראה את היופי שלו. אנחנו נראה מה הוא מסתיר, והוא מסתיר המון. והדבר הראשון שהוא מסתיר, זה שאנחנו בגובה של 850 מטר מעל פני הים בעמק. אוקיי? דבר ראשון שהוא מסתיר. שימו לב, אנחנו בגובה של 750, אנחנו רואים מצד אחד את רכס עליה מולנו. מצד שני, המורדות הראשונים של הר בעל חצור מצפוננו. אוקיי? ממערב לנו, אנחנו רואים את קו פרשת המים, איפה שהבניינים החדשים והמוצב של אופרה, קו פרשת המים הארצי. אנחנו רואים אותם בעצם גבוהים מאיתנו, וממזרח אנחנו רואים את עמונה, שהיא גבוהה לנו. עמונה אחר כך רכס טנטורה, אבל בסוף אנחנו נמצאים באיזשהו עמק שנמצא בגובה הזה, ועצם זה יכול לספר לנו כמה דברים. א', דבר ראשון, הטרשים שאנחנו רואים זה סילי גיר ודולומית. זה סלעים מאוד קשים שמטבעם, מה שקשה וחוטף זעזוע, נשבר. אבל פה, בתוספת לצמחייה שביקעה את דרכה בין אותם סילי גיר ודולומית, אנחנו רואים פה סירה קוצנית בעבר. כשאני אומר בעבר, זה קצת הרבה, אבל בעבר היה כאן חורש ים תיכוני מאוד גדול, כמו הכרמל. והחורש הזה, כשעוברת בו טיפת מים, עובר בו גשם מלמעלה למטה, הוא סופח את הפחמן שיוצא מאותם צמחים. כשהוא סופח את הפחמן, הוא הופך להיות מעין חומצה. בדיוק. אוקיי, הנה, כימאית. מורה לכימיה, הנה, בדיוק. הוא סופח את הפחמן והוא יוצר לנו מהם חומצה, שאותה חומצה סוללת את דרכה. למטה. למה למטה? כי אנחנו בעמק. כאן אנחנו רואים אמנם ואדי שמנקז אותנו, ואדי אל עין, אבל אם תשימו לב, תסתכלו טוב מסביב, אתם תראו שיש איזה רכסון קטן כזה, ממש רכסון קטן, שבעצם לא נותן למים לרדת לעמק, לרדת לנחל, הם נשארים פה, והם זורמים למטה. לאט לאט, חכה. תן לו עוד כמה מיליונים. בקיצור, את המים מחלחלים למטה, וכשהם מחלחלים בדרך הם ממיסים את הגיר והם יוצרים תופעות טבע מרשימות. פה באזור אופרה, אגן אופרה, כמו שהוא נקרא בפי הגיאולוגים שחוקרים את האזור, יש 47 מערות. והשעון עוד דופק, אוקיי? 47 זה נכון לקיץ שעבר, בואו נראה מה ימצאו בקיץ הבא. 47 מערות שהם אנכיות. מה זאת אומרת? עכשיו, כשהמים זורמים למטה, אז כמובן שהם זורמים דרך סדקים, והם מרחיבים את אותם סדקים והם יוצרים לנו פירים. אם, לדוגמה, הייתי במפלס של איזשהו מי תהום כלשהם, אז מה היה קורה? איזה מערות היו נוצרות לי? חללים גדולים. לדוגמה, נכון? בטח הייתם במערת הנטיפים בערי יהודה, נכון? ראיתם חלל מאוד גדול שבתוכו יש המון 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 נטיפים. אם מישהו מכם היה במערות שבמדבר יהודה, הוא ראה חלל אופקי ובו הרבה נטיפים. כאן זה לא. כאן בגלל שהמים באים מלמעלה למטה, אז המערות הם אנכיות, ולכן מאוד קשה להיכנס לבורות האלה, אבל הם מסתירים בתוכם תופעה מדהימה. כי אותן מערות, הן מחוברות יחד במעין תעלה, זה גילוי ממש מהחודשים האחרונים, במעין נחל תת-קרקעי שזורם מזרחה. וגילו את זה בבור החל, שאנחנו נעבור ממש לידו, שבעצם הגשם שנכנס פה
או נכנס בבורות שפסורים כאן, בעצם מנקז את כולו לנחל אחד, תת-קרקעי, שממשיך הלאה, מזרחה. וחבר'ה, זה האזור השני בארץ, מבחינת הפעילות הקרסטית שבו. האזור הבא, שהפעילות הקרסטית שבו הרבה יותר חזקה והרבה יותר גדולה, זה הר מירון, בפקיעין. אזור פקיעין, יש שם באזור שבגודל של אופרה, של אגן אופרה, יש שם 300 מערות, לנו יש 47. האזור הבא? חרמון. חרמון? כרמל. בחרמון אמנם יש מערות ענקיות, אוקיי? יש מערות ענקיות, אבל זה לא בכמות, זה לא אותה כמות. בקיצור, אז הנוף הקרסטי הזה, זה הבסיס של הנוף. ובעצם כל המערות האלה, הם מביאות אליהם את הגשם, ונוצר מסביב להם איזשהו עמקונים קטנים כאלה. אלה נקראים דולינות, ואותם עמקונים קטנים מצטרפים ומצטרפים ומצטרפים, והופכים להיות הדולינה הגדולה הענקית שאנחנו יושבים בתוכה. אתם מבינים שכל המים פה מסביבנו מנוקזים למטה. ואנשי אופרה גילו את זה בדרך הקשה, כי כשבנו את השכונה החדשה כאן, קבלן מגיע, שופך בטון, שופך, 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 ווואלה, שום דבר לא קורה, יציקה לא מושלמת. הוא ממשיך לשפוך עד שהוא קלט שמשהו פה דפוק, הוא עוצר רגע, הוא מבין שהוא בונה בית על בור קרסטי בעומק של 30 מטר. אוקיי? דברים כאלה קורים באופרה. אתם יכולים לעלות לרחוב העליון בגבעת צבי בשם רחוב גד, ואתם תראו את השורת בתים, יש שורת בתים, ובאמצע אתם תמצאו דולינה ענקית ביניהם. אתם תלכו בין רחוב גד לרחוב נפתלי, אתם תעברו בבור שקוראים לו בור הזבובונים. אוקיי? אופרה, הנוף שלה נוצר מעוצב ככה שהוא יהיה, שהתרשים האלה יכניסו את המים למטה, ובעצם ייצרו לנו את הנוף שאנחנו רואים כאן. אוקיי? אז מה אנחנו עושים היום? אנחנו היום נתחיל בהליכה בוודיון הקטן הזה, ואדי מאוד יפה ופסטורלי. מי שעלה הפעם איתי או עם עמיתים לארבע על חצור, הלך פה בוודי הזה. מהוודי מתישהו אנחנו נפגוש דרך חקלאית קדומה. בדרך החקלאית הקדומה אנחנו נטפס למעלה על הרכס, וברכס אנחנו נמצא קברים מאוד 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 עתיקים, בני 5,000 שנה מזמננו. לאחר מכן אנחנו נרד לעוקף ונטפס לעמונה, יש לנו היום הרבה עליות וירידות, נטפס לעמונה, משם אנחנו נצפה על כל הסביבה. מעמונה אנחנו נרד, לא מהצד שאנחנו רואים, לכיוון ואדי אל עין, אוקיי, שנמצא, שזורם ממש מתחתנו, ונטפס לרכס עליה, לעין עליה. נגיע לעין עליה, נשטוף שם פנים, למה אי אפשר להיכנס שם למים, נשטוף שם פנים, נלך על גב הרכס, ונגיע לחלק השני של אגן אופרה, שנמצא בעצם מאחורי גבעת צבי, הוא מוסתר לנו, שם אנחנו נפגוש את הבורות מים הנחמדים, ומאובני דגים בני 90 מיליון שנה. אוקיי? אני לא מבטיח שנמצא דג, אבל אני מבטיח שנמצא את המקום שמצאו בו את הדג. אוקיי? יש אגדה שמספרת על דינוזאור מחונף שנמצא שם, רק אומר. בקיצור, משם אנחנו נחזור לאופרה ונסיים את טיולנו, בסדר? אז יאללה, התחלנו ללכת, חברים. שומרות. חברים, בזהירות, יש כאן המון פירים בשטח. שימו לב לכל הפירים, זהירות, השטח מלא מלא. פירים. שימו לב, יש פה מלא פירים בשטח, תפקחו עין. המון בורות, המון בורות בשטח, תשימו לב. המון בורות בשטח, שפירים.
המון פירים. מה אתה בודק? אם זה מגיע? אם אתה צריך להוציא את זה? ראית שם את ההוא עם המעגל הזמנים הגדול מסביבו? יש גם כאלה שרואים פירים שהחלק העליון כאילו רואים מטויח קצת. נכון, נכון. אנחנו מריחים זאטר? את המריח קורנית. זה חלק מה... זה תימין. אז חברים, אנחנו הגענו ממש למורדות הר בעל חצור. אנחנו רואים מולנו את ההר היפה הזה, ההר שבמגילת קומראן, ההר שבמגילת קומראן מוזכר כמקום שבו אברהם ויתרו החליטו מי הולך לפה ומי הולך לשם, מי הולך עם אברהם ויתרו, אברהם ולוט, עם הימין והשמאל, עם השמאל והימינה. עכשיו, הר בעל חצור, השם בעל, נכון? השם בעל, אנחנו מכירים אותו מהתנ"ך הרבה פעמים בתור אל. אל, נכון? אל, איזה אל? איזה אל? אל הגשם. אל הגשם, ובמיתולוגיות הכנעניות אנחנו מכירים אותו בעצם כאל רב תכליתי. הוא הופך להיות ראש פנתיאון האלים אחרי שהוא נלחם באל. אבל כנראה הבעל, השם בעל חצור, משמר איזשהו שם של פולחן קדום שהתרחש כאן על ההר. אבל אם תחפשו בכל מקום באזור לא תמצאו שרידים של פולחן קדום למעט קבר שייח שהוא מימי הביניים. עכשיו אתה אומר, וואלה, יש לי פה את השם בעל חצור, אני מצפה שיהיה לי פה איזשהו פולחן שקשור בהר איפשהו. היו כמה חוקרים שחיפשו וחיפשו וחיפשו, עשו סקרים לאורך כל המורדות של בעל חצור שנמצא מולנו ולא מצאו שום פינה פולחנית ראויה לשמה. אבל אני רוצה לדבר איתכם על תקופה לפני 4,000 שנה, בין 2,500 לפני הספירה ל-2,000. אם אנחנו רגע שמים את עצמנו בפרופורציות, את התקופה שאנחנו חיים בה, אנחנו חיים היום בתקופה, אוקיי, שהשינויים קורים מאוד מהר, נכון? כל 10 שנים יש איזשהו חידוש בעולם המדע שמשנה לנו את החיים. לדוגמה, הדיסק און קי, לדוגמה, הסמארטפון. מימי קדם, כל חידוש נדרש לו כמה אלפי שנים להגיע. ונדרש איזשהו שינוי שיביא אותו. אתה מחדש כי אתה צריך לחדש. ואז בתקופת הברונזה הקדומה, לפני בערך 3,000, לפני בערך 5,000, 5,500 שנה, שנת 3,500 לפני הספירה, יש לנו כבר הרבה ערים, נוסדות ערים בכל העולם, ביחד, באיזושהי צורה מחודשת ויפה מאוד. אבל הערים האלה נעלמות, מפסיקות. כל התלים הגדולים שראיתם בחייכם, מגידו, חצור, נו ליד, נו, ירושלים תל גדול, לחיש. או בקטנה, לחיש. יש לנו, כל התלים שאנחנו מכירים ננטשים. ומה אנחנו מוצאים במקומם? כפרים קטנים מאוד בראש התל, מעט מאוד אתרים שפזורים בעיקר ברחבי בקעת הירדן ובמזרח השומרון. ובעצם העולם עובר מעבר חד מאוכלוסייה עירונית שמושתתת על המבנה החברתי של עיר לחברה של רועים, לחברה של נוודים. והאתרים שאנחנו מוצאים הם מאוד קטנים, הם בדרך כלל אנחנו נמצא מכלאות, אנחנו נמצא קברים ומעט מאוד אתרי יישוב, ואם אני מוצא אתרי יישוב אז הם יהיו קטנים ומינורים. לדוגמה, מולנו הייתם עמיתים לטיולים, היו לפני חודש וקצת נראה לי בעי,
שרידי מברונזה בניימית, שזו התקופה שאני מדבר עליה, ב-I. כלום. כלום, כמה חנסים. וזהו. עכשיו, האתרים שאנחנו כן מוצאים, 20% מהאתרים שאנחנו מוצאים, זה הדברים האלה. העיגולים האלה. עיגול, עיגול, אבן, ממש בנייה, קצת קשה לראות את זה עכשיו, כי זה מכוסה בקרקע היפה הזו. אבל יש לי עיגול אבן, בתוכו פיר, והפיר, אוי מה קרה, למה זה נכבה? אוי, טוב הוא בעייתי, הטנתי אותו כל הלילה, לא יודע מה הסיפור שלו. אבל בקיצור, יש לי את המעגלי אבן הללו, יש לי את הפיר וכנראה הייתה איזשהו אבן או איזשהו משהו שסתם את הפיר, והפיר היה יורד בצורה אנכית למטה ונפתח לשני חללים גדולים. לקברים האלה אנחנו קוראים קברי פיר, כי זה מה שאנחנו יודעים עליהם. מי היה קבור בפנים? קשה לדעת, כי בדרך כלל הקברים האלה נשדדים לפני שהארכיאולוגים מספיקים להגיע אליהם, אז קשה לדעת מי קבור בפנים. ומהשרידים שכן, אנחנו מוצאים בדרך כלל מעט מאוד אנשים בתוך פיר כזה, אבל קיימים בו אנשים, והם נקברו יחד עם כנראה אוצרות מעטים שהיו להם. אבל זהו, אנחנו לא יודעים הרבה מאוד על הקברים האלה, ואתם יכולים למצוא אותם כאן, במורד ואדי אוג'ה. אתם יכולים לראות אותם לאורך בקעת הירדן בכל מיני אתרים. מי שמכיר את גבעת צלית, ממש השלוחה מעליה מלאה בקברים כאלה. הם פזורים בכל האזור, ואין לנו כמעט דרך לדעת מה נמצא בתוכם, כי התקופה הזאת פשוט לא נחקרת. גם באתר ארכיאולוגי בקדומים יש כאלה. שם אני לא יודע אם זה קברי פיר. כן, כן. לפי עוזי גרינפלד שחקר שם. חבבה, בסדר. יש קברי. מקבל. בקיצור, זו תקופה שהיא פחות נחקרת כתקופה, והמחקר שלפי דעתי, אפשר להגיד, אולי הכי נורמלי שכתוב בעברית, שהוציאו, זה על התפוצה שלהם. איפה אני מוצא אותם ביחס למקור מים? לדוגמה, גילו שהקברים ואתרי היישוב ביחד הם בערך באותו מרחק ממים. זאת אומרת שאולי אנשים גם גרו באתרי קברים, אוקיי? כי המרחק ממים הוא אותו מרחק, אז כנראה גם גרו כאן, וכנראה הם הסתובבו גם כאן, ואולי אם יחפשו פה טוב טוב, ימצאו פה שריד של יישוב ברונזה בניימית שיכול לשנות לנו את כל ההסתכלות על המרחב ועל הזמן של התקופה הזו. ואתרים כאלה הם פחות נחפרים ופחות נחקרים, וזה דוגמה לאתר שכנראה היה בו איזשהו פולחן. אם אני קובר את המת שלי היום, איך שאנחנו קוברים את המתים, איך אנחנו קוברים? יש לנו שיטה, אנחנו שמים מצבה, נכון? מה היו שמים לפנינו? גל אבנים. מה היו עושים לפני זה? השיטת קבורה הזו היא באה להראות משהו, היא באה לשקף משהו, כנראה פולחני. כשאני קובר את המת אני מתפלל עליו, אני אומר קדיש, נכון? אני אומר קדיש כדי שהוא יגיע למקום טוב, מגדל את שמו. כנראה אותם אנשים גם עשו את זה, הם עשו את זה בצורה מעט שונה, בדרך מעט שונה, אבל הם עשו את זה. ובעצם אנחנו איזשהו המשך של אותה קבורה בתוך האדמה, אפשר להגיד מאז, אפשר להגיד גם לפני זה, אבל זה צורה יפה לקברים כאלה שפשוט יודעים עליהם מעט מאוד. זה על הקונספט עוד פעם, תרשים זרימה? אה? את הרעיון שלך האחרון. הרעיון שלי? כן, אדום. שאנחנו אומרים קדיש, נכון? אתה מעלה את שם המת, אוקיי? אתה קובר אותו באדמה. כן. זה לאורך התקופות גם ככה. אתה תלך אחורה, אתה תמצא אותו דבר, אולי בצורה שונה. אתה לא יודע מה הם אמרו כשהם קברו את המת. אתה לא יודע. היום אנחנו קוברים עם תכריך, נכון? עם תכריכים. פעם מה קברו? קברו עם הדברים שלו, עם הנשק שלו, עם ה... אוקיי? אתה מבין? עכשיו, כרעיון, אני רואה כאן אתר שהוא ספק פולחני, שקרוב לארבע על חצור. זה איך שאני רואה את זה. אתם יכולים להתווכח איתי הרבה, אתם יכולים להתווכח איתי בכמויות, אבל ככה אני רואה את זה. וזה האתר שמכניסים אותו לתוך האתרים של מזרח שומרון ובקעת הירדן. בתפוצה, כרעיון תפוצה משליחים אותו לשם בגלל הגיאוגרפיה, והוא אתר הכי מערבי באותה תפוצה. ויכול להיות שזה אומר משהו, ואתם רואים שקברו כאן המון אנשים באותה צורה. איך קוראים לאתר הזה? אין לו שם. מישהו העלה את זה לעמוד ענן כבר? יש נקודה, מאיר כהנה העלה את זה לעמוד ענן. עכשיו, בסקר הר אפרים, פינקלשטיין,
מבקר בחיר בית אל קדאבה שנמצאת ממש מולנו, ממש מולנו, הוא מתאר שיש פה קברים לידה, וזהו, זה המחקר שנעשה על המקום הזה. עבד החיר, עבד החיר מה שציינת? אנחנו נגיע אליה. אה? כן, זה מה שמאיר כהנא כתב על זה, אבל יש פה יותר, יש פה יותר. אז זהו, אז את התצפית, לא, אז זהו, את התצפית אנחנו נעשה מהמונה, כי היא קצת יותר... ב-914. אנחנו בערך אותו גובה כמו המונה, את התצפית אנחנו נעשה מהמונה, אבל אני כן רוצה להתייחס למשהו אחד לפני שאנחנו זזים מפה. שימו לב שהגענו לאיזשהו... פלטה, נכון? פלטה. ואם אני אפתח ספר יהושע, אני עדיין לא הגעתי לשלב שאני פותח תנ"ך ביום הזה, אני אפתח אותו בהמשך, אבל בשביל פסוק... רגע, אם אני פותח בספר יהושע בחלוקת נחלת בנימין, אחד המוטיבים הטופוגרפיים שחוזרים זה כתף. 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 ואם אני הולך על כל האזור הזה, אני רואה שהבליה נעצרה כאן באיזושהי צורה. אנחנו עכשיו נמצאים על סלע קרטון, לא על סלע גיר. סלע קרטון. בדיוק. ועכשיו כשטיפסנו, הלכנו על הסירה קוצנית שמאפיינת את הסלע גיר, ופתאום אנחנו מגיעים לקורנית הזו, לא נמצא כאן כמעט סירות קוצניות, אנחנו נמצא כאן את הקורנית שהיא משתלטת והיא חזקה באזור הזה, ובעצם אנחנו רואים את הכתף, את אותם כתפיים שמתוארות בחלוקת נחלת בנימין. יאללה, על כל הדבר הזה אנחנו נדבר בהמונה, בסדר? זוכרים קורנית וקרטון. הנה לראשונים, חבר'ה ראשונים תמיד מרוויחים יותר. אז בינתיים, עד שכולם יגיעו, אני רוצה להראות לכם קן של נמלת הקציר. אתם רואים כאן את החורים? החורים האלה, זה בעצם החורים של הקן. הקן הזה יכול להגיע לעומק של 8 מטר. אוקיי? עומק של 8 מטר, מחילות ארוכות שמפוזרות ברדיוס בערך מכף מטר לפה, מטר לכל כיוון. וכמו שאתם רואים, אז זהו, קודם כל מה שאתה רואה כאן, הם חופרים בתוך האדמה, אני לא יודע מה הם עושים איתה, לפעמים אתה תראה תלולית באמת, נכון? כשאתה רואה נמלה, נמלה שבין אבנים שנכנסת, אז אתה רואה קצת את האחר שהיא מוציאה בהתחלה. אז עכשיו אתה רואה כאן את כל הזבל שלהם. כל הזבל שהם הוציאו, בעצם את כל הגרעינים, כל הגרעינים הם אוכלות או משאירות בפנים, בתוך הקן שלהם מוגנות לחורף, ובעצם זה כל הזבל של הגרעינים, כל הפסולת שלהם בדיוק. בדיוק כמונו, אתם רואים? הם ממוללים, גם אנחנו ממוללים. הם... מי זה הם? הנמלים. נמלת הקציר. הנמלים, הם... עבודה נמשכת. כן, העבודה נמשכת כל הזמן, מא' עד ת', בסדר? אז זה סתם איזה נקודה נחמדה. הם מנווטות... בגלל ה... למה הקציר? אז זהו, הקציר בגלל הדבר הזה. היא בעצם קוצרת. ודבר אחרון, עובדה מעניינת עליה, היא מנווטת על ידי פורמונים, כן, הנה, המורה לכימיה. מהם חומר כימי שהנווטת משחררת אחריה, ואז כל הטור יודע לאן... ואז כל הטור יודע לאן ללכת. אבל הבעיה, אם הנווטת טועה, מה קורה? כולם טועים. כולם טועות, ולפעמים... אני ראיתי את זה כמה פעמים בחיי, זה מרשים מאוד. אתם רואים קן שלם, הולך במעגל מסביב לעצמו, תקוע במריח את הפרומונים, והולך מסביב לעצמו עד שהם מתים. עד שכולם מתים אחת-אחת. המשיכו ללכת. טוב, יאללה, בואו. בסדר. טוב, אז אנחנו יושבים בצל מבנה שראינו אותו, ראינו לפחות 10 או 15 כמוהו בדרך, נכון? עכשיו, המבנה הזה, אגב, בית ספר שדה עופרה מת על המבנים האלה, אנחנו, כל החולצות של המדריכים שלנו תמצאו אותו פה כאן על הגב, אבל המבנה הזה יש לו סיפור מדהים, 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 מדהים. כי מצד אחד אתם יושבים כאן על מבנה שוואלה, אם לא הייתי מכיר את השטח והייתי רואה רק את התמונה של המבנה, מה הייתי אומר ישר? בית. שזה בית גדול, נכון? הייתי אומר אולי שזה מצודת דרכים, תראו איזה אבנים מסיביות, איזה קירות. יש לי כאן קירות בעובי של 1.5 מטר. כאילו זה... אנחנו רואים כאן את המבנה הזה ואנחנו רואים בשפה הארמית בורגן. או... יותר נכון, זה בא מהרומאים המילה הזאת, אבל אנחנו מקבלים את זה גם בגמרא בתור בורגנין. עכשיו, בואו נפתח רגע עם האזכורים של המבנים האלה במקרא.
ואני פותח בספר ישעיהו, פרק ה'. מישהו זוכר מה יש בפרק ה' בספר ישעיהו? השיר ענה לידידי, שירה דודי, לכרמו. נכון? קרם היה לדודי בבן שמן, בקרן בן שמן. ויעזקהו, ויסקלהו, ויתאהו סורק, ויבן נגדל בתוכו, וגם יקב חצב בו, ויקב לעשות ענבים, ויעש באושים. ואתה יושב ירושלים ואיש יהודה, שפטו נא ביני ובין כרמי, מה לעשות עוד לכרמי ולא עשיתי בו? מדוע קיוויתי לעשות ענבים ויעש באושים? מה קרה לי? למה? ואתה עודי ענה אתכם, את אשר אני עושה לכרמי, הסר משוקתו, והיה לבאר פרוץ גדרו, והיה למרמס, והשיטהו בתא, לא יזמר, ולא יעדר, ועלה שמיר ושייט, ועל העבים אצווה, מהמטיר עליו מטר. כי כרם אדוני צבאות בית ישראל, ואיש יהודה נטע שעשועיו, ויקב למשפט, והנה משפח לצדקה, והנה צעקה. הפרשייה הזו מספר ישעיהו מתחילה בסיפור מאוד תמים. כרם היה לי ידידי בבן שמן, וואלה, היה לי חבר, היה לו כרם. ואז הוא נותן לי כאן כמעט בערך 12 פעולות, חלקם על דרך השלילה של מה הוא עושה בכרם. ואני רוצה להתעכב כאן על מעט פעולות, בעיקר על ויעזקהו. מה זה לעזוק? זה להוציא את הסלעים העמוקים שתקועים בקרקע ולהזיז אותם. ויסקלהו, לקחת את האבנים הקטנות, אני עובר וזורק את האבנים לשוליים של השדה שלי או של הכרם שלי, ואז אני נוטע אותו. ויתאהו סורק, נכון? אחר כך הוא אומר לי פרוץ גדר, נכון? יש לי איזשהו גדר שכשהוא מבואס מהכרם שלו הוא פורץ אותה, נכון? אז הוא בונה גדר גם, והוא בונה במגדל. וממה הוא בונה את המגדל? מאותם אבנים שהוא עזק וסיכל. ובעצם בן אדם שהוא מספיק מוכשר בידיים הופך את הגל אבנים, אנחנו נראה בדרך, תפתחו עיניים, אתם תראו הרבה גלי סיכול כאלה, מלא גלי סיכול ענקיים. במקום לסכל את האבנים רק הצידה, הוא גם בונה מהם את המגדל שלו. ומה הוא עושה במגדל? שומר. נתתי לכם את זה במילה שומרה, שומרה. אבל מה עוד הוא עושה במגדל? מאחסן, הוא מאחסן את ה... נכון, כשאני רוצה עכשיו... יאללה, הגיע הזמן בציר, בצרתי את הכרם שלי, אבל יש תור בגת. אוקיי? אני לא רוצה שהענבים שלי יעשו באושים, אני צריך מהר לבצור אותם. יש תור בגת, אגב, הגת נמצאת כאן בעמונה, אנחנו נעבור לידה. אוקיי? אני בא... אני רוצה ללכת לגת, לעשות מהכרם שלי יין, אבל יש תור בגת, אני צריך לחכות. אז אני יכול לאחסן בינתיים את התוצרת החקלאית שלי פה בפנים. מי שייכנס פנימה ירגיש כמה האבן מבודדת. יש לנו קירות בין מטר למטר וחצי עובי, ומשרת טמפרטורות יכול לנוע עד 6 מעלות. תדמיינו בקיץ, שיא הקיץ, חום אימים, שיא חודש אוגוסט, אתם נכנסים פנימה ומ-35 מעלות אתם יורדים ל-29 מעלות, זה מטורף. תוסיפו את ההצללה של זה. עכשיו, השומרות האלה שאנחנו מכירים אותם מהאזור האלה, מה שאנחנו רואים כאן, הוא נקרא בשפה המחקרית בורגן טיפוס הר בעל חצור, או פרט בעל חצור. למה? כי חילקו את השומרות האלה, בעצם מצאו ברחבי ההר המרכזי המון שומרות פזורות כאלה, אבל שמו לב שהן שונות במקצת. ההר בעל חצור, אני רואה מגדל שעליו יש איזשהו עוד עיגול אבנים. אגב, למה הוא משמש? לשומר. השומר לא יושב פה בפנים, הוא יושב למעלה, ומעליו יש סוכה. אם אני פותח בישעיה פרק א', פסוק ח', ונותרה בת ציון כסוכה בכרם, כי מלונה, פעם ראשונה שאני אומר את המילה הזאת, כי מלונה במקשה, כעיר נצורה. מלונה. אז מלונה. המשפחה לנה פה. בדיוק, בזמן הבציר, בזמנים שאני צריך את כל כוח העבודה שלי, המשפחה לנה פה,
ואתם יכולים לראות את השומרות כמו זה, בעלות שני חדרים. חדר אחד למשפחה, וחדר אחד לתוצרת החקלאית. המשפחה באה, לנה פה במלונה, השומר עומד למעלה בסוכה, והאישה מכינה פיתות, בזמן שהגבר והילדים עובדים בקרם, עובדים בשדה, כן, ככה זה היה. ומה שאני עכשיו משתמש בו כדי להראות לכם את הממצא היפה הזה, בעצם זה חוברת שנעשתה בשנות ה-70, על זה אני מסתמך, חוברת מחקרית שנעשתה בשנות ה-70, שמיפתה את כל השומרות בהר המרכזי, באזורים, לא בכל ההר המרכזי, בואו נגיד ככה, בנימין, יהודה, הוא לקח את הגבולות שלו בהרי יהודה, ורק בסביבות הר בעל חצור הוא מצא 1,700 שומרות. המון. 1,700 שומרות במתחם שהוא קורא לו הר בעל חצור, בין מזרה השרקיה שנמצאת בצד השני של הר בעל חצור, עד לאופרה. עד לאופרה הוא מוצא 1,700 שומרות. אנחנו עומדים בשומרות הדרומיות ביותר שהוא סקר. איזה? צבי... נראה. צבי ו... יוד צבי ודלת רון, לא... צבי רון, חקר את נושא. צבי רון? לא, אבל יש פה שתי שמות. יש יוד צבי ודלת רון, זה שני חוקרים. אוקיי? בקיצור, אז קרם היה לידידי, יש לנו כאן את המלונה, מקום ללון, יש לנו את הסוכת שומר, יש לנו את המקום לאחסן את התוצרת שלי. אבל אני רואה לזה עוד עדויות. כשבני ישראל גולים מפה, מתחילים לקרוא למקום הזה בשם בורגנין, אפילו בזמן שהם חיים פה, אבל קוראים לו בורגנין, בורגן או בורגס, זה בעצם מצודה. כן. באו אנשים רחוקים והגיעו לכאן, והם רואים את הבורגנין, את הבורגסים האלה, והם קוראים להם בכלל מצודות, ואנחנו רואים גם איזושהי אמרה בגמרא שאומרת שיפצו את הדרכים, במחילתא, סליחה, שיפצו את הדרכים, אבל לא שיפצו, ושיפצו את הבורגנין אשר בקרמי המלכים, אבל לא שיפצו את המקומות של פשוטי העם. וכנראה הבורגנים האלה, יכול להיות שחלקם הם בנייה ממלכתית בתקופה כלשהי, אבל מה שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו ומה שאנחנו רואים מסביבנו, רובם המוחלט כמעט מודרניות, מהעת החדשה. אבל אנחנו נראה כאן משרה גדול מהתקופה הביזנטית ועד לימינו שומרות כאלה עומדות יפות. הן בנויות בצורה מעט שונה, בדרך כלל האלה העתיקות הן ממש חורבות והאלה החדשות עומדות יפה. הראיתי לכם אחת שעוד עדיין משתמשים בה, ואם תעלו להר בעל חצור ובעלייה, תוך כדי העלייה אתם תסתכלו שמאלה לכפר סילואד שמתחתיכם, אתם תראו שומרות חדשות שאפילו עשו להם גגות שטוחים ולא מעוגלים כמו כאן עם בטון. ממש בנייה מודרנית שעדיין אנשים משתמשים בדבר הזה בצורה כלשהי, אני לא מבין למה, אבל עדיין אנשים אתה אומר, תמריד לי 6 מעלות, אני גם גר בזה. כן, אתה לא צריך מזגן, אחי. עדיין אנשים משתמשים באותם בורגנים. עכשיו, כשבני ישראל גולים ובבבל נמצאים, יש מחלוקת בגמרא במסכת עירובין, האם הבורגנים הם עשויים מעץ, והאם זה כלי, והאם זה בכלל כלי, הם בכלל מדברים על האם כלים שנמצאים בשדה יש להם עירוב, אז הם לא בטוחים, יש שם איזה מחלוקת, בורגן, מה זה בורגן, אם הוא עשוי מעץ, אם הוא כלי או לא כלי, ואין להם מושג מה זה, כי בבבל, ארץ מישורית, אין להם את כל האבנים האלה, הם לא צריכים לסכל את השדות שלהם ולעזוק אותם. הם לא צריכים את זה, ולכן הם לא בונים את המצודות האלה. ואולי בגלל זה גם הבבלים חושבים שבורגן הוא מעץ. כי הרי אם יש לי שדה, אני אבנה מעץ, אני אבנה מהקנים של יד הנחל שלי, אני אבנה לי איזה סוכת שמירה, וזהו. ויש בערבית כמה שמות לדבר הזה, וכל השמות האלה מראים בדיוק על השימוש של הבורגנים וגם על השמות שלהם בעת העתיקה. לדוגמה, שם אחד זה קסר. קסר, מה זה קסר? מצודה, נכון. יש ארישה, שפירושה סוכה, או אריש.
יש לנו את בית ג'ידר, או בית איג'דר, שזה, אם אני אומר את השורש ג' ד' ר' גדר. יש לי את מונטר, או מנטרה. שומר. יש לי את מסייף. מה? מסייף? מקייץ, בית קיץ. חבר'ה, בית קיץ, נכון? יש לנו שש מעלות. יש לנו בית אלקורום. מה זה? בית הקרמים. בית חג'ר. או ארי של חג'ר. או בית אבנים, או סוכת האבנים. יש לנו זקפה, שפירושו מחסן. מחסן. או סקף, נראה לי אומרים, תקרה. ויש לנו גם מעזב, שזה אחוזה, או מזה, ואני לא הוגה את זה, ואני לא אומר את השם נכון, שזה מהווה את השם אחוזה. בקיצור, השמות הערבים משמרים לנו ממש, העדויות האלה זה עדויות אתנוגרפיות. הוא מתאר 1700 באזור שומרות, באזור הארבע על חצור ב-1945, והוא אומר גם שבשנת 1945 פעילות בערך 500 מתוכם. זה מטורף. אז שומרות האלה קשה מאוד לתארך אותם, רק אם יחפרו בתוכם ועושים את זה בחלק מהמקומות, יכולים לתארך, לדוגמה, בעין חינדק, בערי ירושלים. יש שם שומרות שהן גם מהתקופה הביזנטית וגם מהתקופה הרומית המאוחרת. יש לנו באזור מערב שומרון את המגדלים הגדולים ליד קרואט בני חסן. בית שני, תקופת הורדוס אולי, אוקיי? אז השומרות האלה הן מוסלמיות בדרך כלל, מעט מאוד ביזנטיות, מוסלמיות והלאה. אתה יכול גם לצלם את ההוצאה של זה, יש שם יותר פרטים. בקיצור, סיפור ענק, זה סיפור ענק השומרות האלה. לדוגמה, הוא מצא באזור קוראים לזה, הסטף, הוא מצא בערך 500 שומרות, הוא מצא כמות אדירה של שומרות בהר חברון, והוא מתארך אותם ונותן להם כל פרט ופרט, איזה סוג הוא ואיפה אני מוצא אותו. אז יש לנו את הבורגנים, זה בורגן, זה מצודה. אבל ישנם גם את המלונות שהן קצת קטנות יותר, וישנם גם את השומרות שהן קטנות יותר. ואת כולם אנחנו יכולים לראות עכשיו בהליכה. אנחנו נלך ואתם בעין תוכלו להגיד לי מה בורגן, מצודה כזו גדולה, מה השומרה, מה מלונה שאתם רואים שקטנה יותר, ומה שומרה שהיא סך הכל גל סיכול אבנים שעשו חור בתוכו כדי לדחוף את ה... את התוצרת החקלאית. אז טוב. רק שנייה, היה גם שם, שצרנו פעם קודם, היה שם כאילו מבנה שכאילו שלושה אחד יד השני. זה גם משהו? זה גם השומרות האלה. לא, אבל זה גם, אני אומר... הטיפוס שהם שלוש, לא, אבל הם צמודות מאוד לפעמים. לפעמים אתה יודע, יש לך מלא אבנים. יש לך מלא אבנים בשדה, אז יאללה, כבר תשתמש בהם, יש לך את הזמן. אתה רוצה לראות מקווה? וואלה, יש. בוא נמשיך. יש עניין. תגיד לי, מה עם עצי זית האלה? עצי זית זה שתילה חדשה. איפה אנשי המון נכנסים ליישוב שלהם? איפה הם נכנסים? מהכביש שחצינו בתחילת היום. המונה 2017. נגיד על זה מילה עכשיו רגע, כי אני לא מתכנן לדבר על זה הרבה. שנייה. מה נראה, האחרונים הגיעו? דווקא כאן ברגע, למרות שיש פה המון עצים ולא נעשה מכאן תצפית. אנחנו עומדים במקום שנקרא חירבת אל מזרה במפות. חירבת אל מזרה, חורבה ביזנטית, יחסית, בואו נגיד ככה, שולית, לא נחקרה אף פעם בצורה משמעותית, כמה סקרים וזה, אבל בלב, ממש פה מאחורינו עמד מגדל תצפית, ועד 2017 הייתי מביא אנשים למגדל תצפית, קבוצות למגדל תצפית, וצופים על הסביבה. ולכן עצרתי כאן רגע, דקה דומיה לזכר המגדל תצפית שהיה כאן, שהיה מאוד נחמד אגב, ואנחנו נמשיך לאזור יותר חשוף, שם נעשה תצפית 360 מסביבנו. ורגע מילה, אני לא מתכנן לדבר על פינוי עמונה, אבל אני אתן מילה אחת, מילה קטנה שתסגור את הפינה הזו. סוף שנות ה-90
בואו נגיד ככה, דור שני. דור שני של מקימי היישובים מחפשים הגשמה. והם מחפשים דרך ליצור, ובאנשי אופרה הגיעו חבר'ה וניסו להקים גבעה ממש ליד איפה שעברנו, בחיר בית אל קדאבה, ממש לידינו. נכון, כשאנחנו הלכנו והגענו לשומרה הגדולה, אז הייתה גם גבעה אחת מולנו, אז שם רצו להקים גבעה. ולא נתנו להם שם, אז עלו לעמונה. ועמונה הייתה תמיכה שקטה, היה תמיכה שקטה של הממשלה, נקרא לזה. מה זה תמיכה שקטה? זאת אומרת, משאירים את זה בפה סגור, לא מדברים יותר מדי על הדברים האלה. ועשו להם דרכים. ועשו להם דרכים, זה בעיקר. ותשתיות. זה בעיקר. חשמל. כן, כן, זה בעיקר. זאת אומרת, יש תמיכה, אבל היא שקטה. הוגשו עתירות נגד בג"ץ לגבי האזור שהוא... מעמד הקרקעות. כן, לגבי מעמד הקרקעות, האזור כשטחים פרטיים, בעצם ההכרה שלהם כשטחים פרטיים על ידי ארגוני שמאל, ובג"ץ לא התעמק יותר מדי בבקשה, בעניין של הקרקעות הפרטיות, הוא יותר התעמק בזה שיש כאן בנייה בלי טאבה. וזה היה העילה לפינוי ב-2006, חורף, 2005, זה היה חורף, זה היה בדיוק הגבול בין 6 ל-5. אז רק את המבנה קבע. אז 9 מבנה קבע. אחר כך, ב-2017, אחרי שלל תביעות ושלל דחיות ושלל דיונים, הוחלט לפנות את היישוב עמונה ולהעביר אותו לעמק שילה, ליישוב חדש בשם עמיחי. אוקיי? בשם עמיחי. ועכשיו אנחנו נלך בעצם דרך אותו יישוב. עמיחי בנוי, כבר בונים שם בתי קבע. כן, בונים בתי קבע. עכשיו... עידו מאושר הוא המזכיר יישוב. עכשיו, אנחנו נלך דרך היישוב ונעמוד בתצפית יפה מאוד על הסביבה שלנו, בסדר? ושם נעצור ונדבר כמו שצריך, למרות שאין שם צל כמו פה. בסדר? זה קריר ונעים. תצפית. מזרחה ודרומה. רגע, שנייה. כאן אנחנו נעשה תצפית מזרחה ודרומה, אחר כך אנחנו נלך לעצים שמולנו ואנחנו נעשה תצפית מערבה. בסדר? צפונה, כבר דיברנו, יש לנו את הר בעל חצור. הר בעל חצור, אמרנו עליו מילה. הכפר שמתחתיו נקרא דיר ז'ריר. דיר ז'ריר. בית הקטן. ו... איפה טייבה? טייבה, חכה. מאחורי עמונה מסתירה לנו עכשיו את הכפר סילואד. אני אתעכב במיוחד על שני כפרים שנמצאים דוך מזרחה לנו. איזה עמונה? איפה עמונה? פה ממש, הגבעה הזו. הגבעה השנייה פשוט. הגבעה הזו, כל הגבעה הזו זה עמונה. עכשיו, כל הגבעה הזו זה עמונה. עכשיו, אני אתעכב פה על שני כפרים במיוחד. אחד על הכפר טייבה, שאנחנו רואים את גרעין הכפר שלו ממש מולנו על הגבעה הגבוהה היפה הזו, והכפר רמון, שאנחנו רואים אותו באוקף. אוקיי? באוקף. נעל לי על זה ים המלח. לא, אז יפה, מאחורי הכפר רמון, אנחנו רואים את ים המלח, חברים. ממש לא יפה. יפה מאוד. אתה יכול לחזור על מה שלא טוב. למטה בתוך האוקף. רגע שנייה, אני אעמוד. חברים, אני עומד כאן כדי שתשמעו אותי, אמנם זה מול השמש, אבל אתם תתמודדו, אוקיי? אז יש לנו את הכפר טייבה. הכפר טייבה הוא עד האנטנה, מהאנטנה ודרומה, זה הכפר אמון. באוקף של הכפר אמון, אני יכול לראות את ים המלח. אם אני זורם עם הרכס של הכפר אמון דרומה, אני רואה רכס רחוק, נכון? אתם רואים את הרכס הזה? זה הרכס שמתחיל, שהוא באזור השומרוני הטוב. אוקיי? זה הרכס שהוא באזור השומרוני הטוב. ממש הירידות לים המלח, ואת מדבר יהודה. העצים, הרכס הם העצים. לא, הרכס אחריו באופק. עכשיו, אם אני אלך עוד דרומה, אני רואה את ירושלים יפה מאוד. מגדלים. ירושלים, אני רואה את המגדלים שקל מאוד לאתר דרכם את ירושלים מצד מזרח, וכמובן את העיר עצמה. אני רואה את ההרודיון קצת
מדרום, דרום מזרח קצת, צריך עיניים טובות טובות לראות את הגבעה הזו שיורדת מהמגדלים של, זה נראה לי אוגוסטה ויקטוריה שם. שני מגדלים של גבעה צרפתית, אוגוסטה ויקטוריה, לא, האוניברסיטה, אוגוסטה ויקטוריה והעלייה. והעלייה, אז אוגוסטה ויקטוריה והעלייה, נרד קצת מהם שמאלה, אנחנו נראה את ההרודיון יפה מאוד. בקיצור, יש לנו כאן נוף מדהים, אנחנו רואים גם ברכס הכי קרוב אלינו את רכס עליה שאנחנו נטפס עליו ונלך למעיין ואת המעל של חליל. איפה עליה? זה הקרוב, הרכס הקרוב אלינו שהוא בגובה העצים הירוקים. העצים הירוקים זה רכס אחד מתחת, הוא נקרא ג'בל טנטורה. לדעת יש שם שרידים גם מתקופה רומית מאוחרת, כמה חרסים מתקופה בית שני, ובואו נגיד ככה, אם נחפש שם טוב טוב, יש מצב שאולי נמצא שם עוד איזה מחילת מסתור, מי יודע, מי יודע. מאחורה אנחנו רואים עוד רכס גדול, הוא נקרא רכס השבאבים, או באופרה אוהבים לקרוא לו רכס הנערים, בגלל שעל הרכס יש חורבה בשם דיר שבאב השמליה, מנזר הנערים, שימל, שימל, שמאל, שמאל, צפון, מנזר הנערים הצפוני. ואם אני ארד בעמק שמאחורי הרכס הזה יהיה עוד עוד חורבה בשם דיר שבאב אל קיביליה, כיוון התפילה הדרומי. מימין אני רואה את הכפר ביטין, ממש אני רואה את רכס שבאב, ואז אני רואה מימין את הכפר ביטין, היישוב שאני רואה מעבר לרכס שבאב, היישוב היהודי, זה פסגות. בסדר? את התצפית מערבה אנחנו נמשיך במקום הבא, אבל בינתיים אני רוצה להתעכב על שני הכפרים שדיברנו עליהם, טייבה ורמון. רמון משמר לנו כנראה את השם המקראי רימון או סלע הרימון, שאליו בני בנימין נמלטים בזמן הקרב, פילגש בגבעה. ואז אני רוצה לעבור לעופרה הקדומה. מה עופרה הקדומה? טייבה. הכפר טייבה משמר לנו את השם עופרה. איך? קודם כל אנחנו צריכים להבין את השם עופרה. בספר יהושע, פרק י"ח. גדעון. לא, גדעון זה סיפור אחר. גדעון זה עופרה בשבט מנשה. אנחנו בעופרה או שהיא שבט בנימין או שהיא שבט אפרים. איפה בנימין אפרים עובר? תשאלו את הרב יואל אליצור, הוא יגיד לכם ואדי אל ג'י. תשאלו חוקרים אחרים, יגידו לכם ארבע על חצור. עזבו, סיפור מההפטרה. סיפור מההפטרה, איפה הגבול הזה? אני פותח בספר יהושע, פרק י"ח. והיו הערים למטה בנימין, פאפאפאם, למשפחותם, יריחו ובית חוגלה, ועמק ציץ ובית הערבה, וצמריים ובית אל, והאבים והפרה ועופרה, וכפר העמונה, יש קוראים עמוני, והאופני וגבע ערים 12 וחצריהם. עופרה מוזכרת כאחת הערים שהן שייכות לבני בנימין, אולי בתוך נחלת אפרים, אבל ערים של בני בנימין. ואחר כך היא מוזכרת עוד פעם בספר שמואל. מישהו יודע איפה מוזכרת עופרה בספר שמואל? עופרת אבי העזרי? אה? עופרת אבי העזרי זה לא פה וגם לא בספר שמואל. לא, בעצם, כן הוא עושה שם? זה בשופטים. זה בשופטים, אבל בשמואל, בפרק י"ג, שמואל פרק י"ג מתואר קרב שקורה במחמש בין מחנה שאול למחנה פלישתים. ובפרק י"ג גם מתואר הגדוד המשחית, יענו, בואו נעשה פה בלגן, הגדוד שמוציא, שעושה סיור אלים בעצם בשטחי בנימין של, של שאול, כדי, מה שנקרא, כשאני עושה סיור אלים, אני מציף את כל הברדק למעלה, אני מציף את כל הנקניקיות, כשאני מרתיח את השטח. מה קורה? סיור אלים, המשחית מגיע לפה, וגדוד המשחית הפלישתי, איפה הוא? ויצא המשחית ממחנה פלישתים שלושה ראשים. הראש אחד יפנה אל דרך עופרה, אל ארץ שועל.
ארץ שועל מוזכרת עוד פעם בפרק ט' כששאול מחפש את האלטונות, הוא מחפש אותם בהר אפרים, והוא מתחיל בשלישה, ואז הוא עובר לשועל. ארץ שלישה, ארץ שועל וארץ... וארץ ימיני ואז ארץ סוף. ארבע ארצות. ארבע ארצות, אבל עזבו, זה סיפור. ארבע ארצות, ארבע מחוזות. ארבע מחוזות אפרים, אבל הראש האחד יפנה דרך בית חורון, והראש האחד יפנה דרך הגבול הנשקף על גיא צבועים המדברה. כשמחנה הפלישתים עומד במעבר מחמש, הוא שולח לשלושה כיוונים את הגדוד המשחית. איפה שאנשים יושבים באותה תקופה, איפה שהכפרים נמצאים ואיפה שאפשר לשרוף אותם. אז הוא שורף את דרך אופרה, ומי שמכיר את מערך הדרכים הקדומות יודע שממש מתחת לאופרה ולרמון יש דרך שהיום אנחנו נוסעים בה והיא נקראת דרך אלון, והיא נקראת דרך אופרה. דרך אופרה, הוא שולח אותם על דרך אופרה. אז יש לנו בתנ"ך בינתיים שני אזכורים לאופרה, יש לנו עוד אולי אזכור על אפרון שזה גם קשור לאזור הזה, אבל אני לא אתעכב עליו. אני רוצה לקפוץ קדימה לברית החדשה. כשאני לוקח את הברית החדשה, אני לוקח אותה כמקור, תודה, כמקור מימי בית שני. כי מימי בית שני, וכשישו ישוע בעצם, או ישו כמו שהיהודים קוראים לו, אני אין לי כל מורה דרך, אבל מורה דרך מאוד אוהבים להגיד ישוע. אני גם לפעמים אומר ישוע, ישו, זה פחות משנה. כשאני אומר ישו זה מעלה פחות שאלות. אבל ישו בורח מירושלים, הוא הבין שמחפשים אותו, ולאן הוא בורח? שנייה, תקשיב, ישוע, פעם אחר. זה כבר חוזר מהירדן. עשה פעם, מבית עניה, כל הסיפור בבית עניה. טוב, אני רגע... טוב, אני לא אקריא את זה מפה כי אני מחפש את זה כבר יותר מדי זמן, אבל בקיצור, הוא מתחבא, לא הדגשתי פה, אבל הוא מתחבא במקום בשם אפרים, הוא מתחבא במקום שלא ימצאו אותו בשם אפרים. עכשיו, אם אני רגע אסתכל על המקור, איך כתוב אפרים במקור? אפרים בעין. E-H? אה? B-H. E-P-H, אפרה, או אפרה, או אפרה, וייתכן שאותה אפרים של ישוע, שהוא התחבא בה, שאגב, יש שם כנסייה, היום ארבעה כנסיות, אבל בעת העתיקה יש שם כנסייה ענקית, אם יום אחד אני אוכל להוציא סיור לטייבה, עשיתי עבודה על המקום הזה, מקום מדהים, עם סיפור מושלם, מטורף לגמרי, של שימור. המקום הזה מיושב מברונזה קדומה עד ימינו ברציפות, אוקיי? שתבינו, בתור כפר, זה מטורף. בקיצור, היום טייבה הוא מרכז תיירות נוצרי בגלל שמזהים שם את אפרים שישוע התחבא בה. ואם אני מתרגם את אפרים לאפרה, וואלה, יש לי אופרה, אבל המקום שינה את השם שלו. לפי המסורת של המקומיים, תלכו לבן אדם מטייבה, שהוא נוצרי אגב. תגידו לו, מה השם טייבה? מה זה השם הזה? ואז הוא יגיד לך, תשמע, סלאח א-דין, שהגיע לכאן, הגיע לטייבה, ראה שהאנשים כאן טובים מדבש, מתוקים מדבש, והוא החליט לקרוא למקום טייב. טוב, למה? כי אפרה, אפרית, שורש אפר, איי, סליחה. שורש אפר הוא בעצם שד רע, לא סתם שד, זה שד רע. השורש הזה מעיד על שם, על שד רע, אז הוא משנה את השם של המקום לטוב. ואיפה עוד אנחנו מוצאים את זה? טייבה במשולש, חיר בטייבה בהר חברון, אנחנו מוצאים את זה בטייבה בלבנון, ועוד טייבה ברמות יששכר, ועוד טייבה בעבר הירדן. וכנראה שהשינוי הזה, איפה שיש טייבה, היה אופרה. ואופרה, יש לו, כמו שאנחנו רואים את אופרה של בנימין או אפרים, אנחנו רואים את אופרה של מנשה. כמו שאנחנו רואים את בית לחם יהודה,
ובית לחם הגלילית ובית לחם בנימין, אז זהו. המשמעות של שורש אפר בעברית, אני... קצת קשה לי. יש לנו אפר מלשון אפר, דירט, אוקיי? נכון? אבל יש גישה שאומרת שבשפות עתיקות, מואביות וכאלה, שורש אפר הוא מסמל דווקא טוב. הטובה, הנעימה. הטובה והנעימה. ואז זה יכול, אגב, לשמר לנו את השם מי, בלי כל הסיבוך הזה, צלח הדין, אוקיי? מי, הטובה והנעימה, לטייבה. הטובה, נכון? על טייבה עברו הרבה גלגולים, הרבה סיפורים, אבל עכשיו אנחנו עוברים לתצפית המערבית. יש שם מפעל לבירה טובה. מפעל בירה מעולה, אני בדיוק הבאתי ארגז פעם אחרונה. אבל טוב, תודה. את זה אני צריך לתצפית הבאה, זה אפשר להחזיר לה... סיבה טובה לארגן סיור. יום אחד אני מבטיח לארגן סיור. כן, יש שם נזיר דובר עברית ו... הבירה קשירה למעטרים. יש לי בירה מקרחה, יש לי ארגז. אין בעיה. מספרו של ויקטור גרן, חוקר, טייל, צרפתי. חוקר וטייל צרפתי, מכיר את התנ"ך בעל פה, והוא מראשוני החוקרים שבאמת תיעדו את מה שהם רואים פה בארץ. וגרן מגיע לביטין, והוא לא ישן בביטין, אבל הוא מחליט שהוא הולך מביטין לטייבה. באמצע המאה ה-19 הוא ביקר פה פעם אחת ב-1863 נראה לי, ועוד פעם אחת ב-69 נראה לי, אבל זה בערך שם. ויקטור גרן, עכשיו הוא החליט שהוא לא ישן בביטין, והוא הולך מביטין לטייבה, והוא ישן בטייבה חלק מהטיול שלו. אז הוא אומר ככה: המשכתי את דרכי צפון צפון מזרח ואחר כך צפון מזרח. האם אני מסתכל על הכפר טייבה, אני רואה את השוליים שלו שם מעל רכס השבאבים, ביטין, אני רואה אותו מעל שולי רכס השבאבים. הכפר שמשתפל במורד זה עין יברוד, ובתל המודרנית נמצאת בשתי האנטנות שם. האנטנה הימנית זה גבעת הארטיס, או ארורטס, כמו ששימור שם האמיתי. בקיצור, הוא ממשיך את הדרכו צפון צפון מזרח. זאת אומרת, אם הוא יוצא מביטין, הוא הולך צפון צפון מזרח ממש, הוא עובר פה. רכבנו על רמת ראשית, ואף על פי כן הוא מעובדת פה ושם. בשעה 4:35 דקות ירדנו במדרון מתון למדי, ואחר כך שבנו ועלינו בשעה 4:40 דקות, ואחר כך שבנו ועלינו. יענו יורד ועולה מחדש, ואז עוד פעם. בשעה 4:45 דקות ירדנו שוב אל עוד ביקה, כל שטחה מכוסה אבנים ואדמדם. בכל מקום שיכלה המחרשה לפלוח את הקרקע נזרח איתה. מעבר לביקה הזאת מתחיל מעלה תלול מאוד, ועברנו שורה של כמה גבעות וגאיות במשעולים מייגים, כשמגמת פנינו לפעמים מזרחה ולפעמים צפון מזרח. בשעה 5:30 דקות הפריד ואדי האחרון עמוק בינינו לבין טייבה. בעצם ויקטור גרן יורד מביטין לשם, ויורד לביקה הזו, מטפס עוד טיפוס, יורד בוואדי שאנחנו נעבור בו עכשיו, ואדי אלן, ואז הוא מגיע לוואדי העמוק שמפריד בינו לבין טייבה. ואיך הוא מתאר את המקום? ביקה דמדמה, טרשית, מעובדת פה ושם, ואיפה שיכולה המחרשה לפלוח, היא פולחת. וזה הנוף הקדום של עופרה. ואם אנחנו נמשיך עוד רגע את התצפית הזו, אגב, ויקטור גרן, בהתחלה, כשהוא כותב את הספר הזה, הוא כותב אותו אחרי המסע שלו, ובהתחלה הוא חושב שרכס עליה שאנחנו נבקר בו זה מיקום האי הקדומה. הוא מתחיל שמה, ורק אז הוא אומר, טוב, טעיתי, זה לא שם. בספר שלו הוא אומר, חשבתי בעבר ששם זה האי, ואז אחר כך הוא בטח עשה מהדורה מתקנת ואמר, חבר'ה, האי זה לא פה, זה בחיר ותתל. אתה מוכן לתאר את המסלול שלו עוד פעם? כן, הוא יורד ירידה מתונה, מגיע לבקעה, עולה עוד עלייה אחת, איפשהו פה, אולי גבעת צבי, ואז הוא יורד עוד ירידה וכמה גאיות, מערכת של גאיות מפרידות בינו, הוא הולך בין הגאיות, ואז נמצא ואדי עמוק בינו לבין טייבה שנמצאת שם, אוקיי? עכשיו,
זה לא על דרך קדומה, הוא לא הולך על דרך קדומה פה. נכון? הוא עובר בדיוק בין הדרכים. הוא עובר בדיוק בין הדרכים, בסדר? אז סתם, זה מעניין, זה מעניין המסלול הליכה הזה, ומעניין התיאור הזה של המרחב שאנחנו רואים פה. אז עכשיו נמשיך תצפית, נמשיך תצפית. אז ראינו את עין יברוד ואת הארטיס, אנחנו רואים את עופרה מימין וגבעת צבי משמאל, שהיא גם חלק בלתי נפרד מעופרה. מאחורי עופרה אנחנו רואים את הכפר שהוא כבר נהפך להיות חלק מפאתי רמאללה, אבו קש או אבו קש, כן, אנחנו מכירים אותו, אנחנו מכירים אותו אפשר להגיד תקופת המשנה והתלמוד, אולי כבית מקושש, אוקיי? מקום שישבו בו משמרת כהונה. אולי קיש? קיש, וואלה, הבאת פה רעיון, אף אחד לא אמר אותו לפניך כנראה. או לא... לא מכיר. לא מכיר. מימין לאבו קש יש את ביר זית, רגע? כן, ביר זית. רואים את ביר זית, אתה לא רואה את האוניברסיטה. את האוניברסיטה בזית. אנחנו רואים את ביר זית, ממש כאילו היא צמודה לאבו קש. ומביר זית אני אמשיך עוד צפונה, אני אראה את הכפר עטרה. עטרה משמר אולי את השם עטרת או עטרות, הוא לא עטרות אדר המקראית, אבל הוא משמר את השם עטרות. למעלה, טוב, לא רואים את שייח קטרואני שם, אבל רואים את האנטנה, כן, קיצור, יש שם קבר שייח מאוד, תצפית מאוד יפה, שווה להגיע לשם בהזדמנות. בקיצור, בעמונה אנחנו עומדים בגובה של 915 מטר ורואים מצד אחד את ים המלח, מצד שני את חבל גופנה קדום, מצד שלישי את הר בעל חצור, מצד רביעי אנחנו רואים את כל ערי יהודה בעצם, לא את כל, חלק גדול מאוד, חלק הארי של ערי יהודה. טוב, אופה, אנחנו... משפט אחד, כי עמית ביקש, והזכרתי מקודם את החיפוש של שאול, את המסע חיפושים של שאול אחרי האתונות, והוא יוצא מבמת בית אל, מתל אל פול, או מאזור גבעון איפשהו, וכשהוא יוצא הוא מחפש בהר אפרים. למה הוא מחפש בהר אפרים? כי אזור בנימין מיושב בצפיפות, אז האתונות לא יברחו לשם, יברחו לארץ אפרים שמיושב בדלילות. ואיפה הוא יתחיל? הוא עושה ממש חיפוש שיטתי לפי ארצות, הוא מתחיל בשלישה שמזוהה היום עם אזור כוכב השחר שנמצא מעבר לטייבה, ממשיך לארץ שעלים שדיברנו עליה, שמגיע לשם מחנה משחית פלישתים, אחר כך הוא ממשיך לארץ ימיני, שמה זה? לא בטוח, אבל ארץ סוף מזוהה באזור יער צפה, המרחב שסביב יער צפה, המרחב שבעצם מפריד בין שטחי בנימין ל... או מערב בנימין או דרום השומרון, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, מקובל עליי, אבל בעצם מהאזור הבמתי של במת בית אל לאזור התלול של נחלת אפרים, בסדר? אז ארץ סוף נמצאת שם במערב, ובעצם הוא סוקר את האזור בצורה מאוד שיטתית, ובזכות זה הוא משאיר לנו שם קדום שישתמר עד ימינו אנו. טוב, אנחנו חוזרים לכיוון ההוא, יורדים מעמונה ומטפסים על רכס עליה. יאללה, בהצלחה לנו. אפשר את זה? אני לא מתכוון לעצור כאן הרבה זמן. מילה קטנה על הגג שאנחנו רואים פה. החורשה, שאלו אותי מהי. החורשה היא, שתלו אותה אנשי עמונה. והגג שאנחנו עומדים בתוכה גם ניקו אותה הנוער של עמונה. ואתם בעצם יושבים על השפה של המשטחי דריכה, אוקיי? שמפה הועברו בחציבה לבור איגום. אוקיי, אתם רואים פה את הבור איגום? עכשיו אם תשימו לב, הבור איגום הזה, יש בו הרבה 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 מקום, אפשר בעצם, יש בו מקום להרבה משקעים, ואנחנו רואים פה את הפתח שהוביל לאיסוף, למחל איסוף. מפה אספו את כל היין בעצם בקדים, ומעלינו, מעליכם, אתם יכולים לראות גם משטחים מיושרים, אתם רואים אותם? את רואה מאחורייך משטח מיושר כזה? יש פה כל מיני משטחים מיושרים כאלה, אולי הם היו כאלה
מה שנקרא המתנה, כשאתה מכניס את הענבים לפני דריכה, אתה לא דורך על כולם ביחד, אתה עושה בשלבים, לאט לאט. יש שומרה שנהרסה, אני רואה. כן, ויש פה גם, כן, אפשר להגיד, אבל אתה דורך עליהם לאט לאט, אתה לא דורך על כולם יחד. אוקיי, אז אתה שם את הענבים שלך פה ולאט לאט מכניס אותם לתוך המשטח דריכה, והגת היא נמצאת בלב הקרן. אני לא אמצא גת למעלה באזור ישוב שראיתי בחיר בית אל מזרח, אני אמצא את הגת בשטח החקלאי של חיר בית אל מזרח. ולכן אני יכול להאמין שבתקופה הביזנטית שהגת הזאת הייתה פעילה, אז אנחנו בעצם עומדים בלב קרמים. אוקיי, בלב הקרמים. ובגלל הגודל של המאמינים שהיא גת שיתופית, ולא הגת פרטית אישית, הגת ענקית, הגת גדולה, אתה יכול לדרוך כאן על כמות אדירה של ענבים בו זמנית, וכנראה שאנשי הכפר שגרו כאן למעלה חיו חיים שיתופיים מספיק כדי לחלק ביניהם את היין לפי הכמות כרמים שיש להם, וכולם דורכים כאן יחד. יאללה, המשכנו. איפה הנקודת דיקרום טעימה? אה? אתה רוצה כאן? זה בור השקיעה וזה בור הילה. דותן, ופה איזה היה האוצר? פה היה האוצר? מורמיים. מורמיים אתה חושב? זה בור מים, חברים, לזהירות. נמצאים בוואדי אל עין מתחת ליישוב עופרה, מעלינו ג'בל טנטורה שהיה נראה מקודם מתחתנו כמו איזה נקודה פיצקית קטנה. אגב, טנטורה בערבית משמעותו המוגבה מסביבתו, המוגבה מסביבתו. ועכשיו אנחנו עומדים בריחות הנפלאים של מעיין עופרה, סתם הביוב. אוקיי, עכשיו לביוב הזה יש סיפור, כי אנשי עופרה לא רצו שביוב יזרום מהם, אז בשיתוף המינהל האזרחי וכמובן מדינת ישראל הקימו במעלה הנחל שאנחנו נמצאים בו מכון טיהור שפכים בשנת 2007. בשנת 2007 הקימו את המכון טיהור שפכים, שאגב קיבל אישור, אמרו אוקיי זה בסדר, רק אם הוא יהיה לא רק לאנשי עופרה אלא גם לאנשי הכפרים מסביב. היה ביקור מאוד יפה, יש תמונות משם של אנשי עופרה ברמון יחד עם המוכתר של רמון, יושבים ומדברים על זה שצריך לפתור את בעיית הביוב באזור. בקיצור, הייתה הסכמה בין עופרה לרמון שהמט"ש הזה ישרת את שניהם, ובנו את המט"ש. 2007 המט"ש עומד, אבל לא מפעילים אותו. למה? עוד פעם, אנחנו נכנסים לבעיה של קרקעות פרטיות. קרקעות פרטיות, בעצם המט"ש נמצא על קרקע פרטית, והמדינה רצתה להפקיע אותו. בדרך כלל מגיעים להסכמים מקומות כאלה. אז זהו, המדינה רצתה להפקיע אותו לטובת ההסכם, העניין, וזה לא נפתר. ב-2016 היה איזושהי התקדמות קלה בנושא שלכיוון הסדרה, לכיוון הסדרה של השטח, אבל עלתה תביעה מול ההתקדמות הזאת שהמינהל רוצה להפקיע 180 דונם. עכשיו, לפי הארגוני שמאל, 180 דונם זה הרבה יותר מדי בשביל המטה שהוא כבר עומד, ואתם יודעים בדיוק כמה צריך, אבל כרגע זה תקוע. וכרגע זה תקוע, והביוב של עופרה זורם פה, והביוב של רמון נספג שם בבור ספיגה, וכל זה לאן זורם? למי תהום שלנו. למי תהום שלא רק ששואבים מהם יותר מדי, גם מוזרם ביוב שמחלחל פנימה, ובעצם מעצים את רמת ההמלחה של המים, וממש בקרוב כבר לא יהיה ניתן להשתמש במי תהום האלו לשתייה. ממש בקרוב. זה מדובר ברמות של כמה עשרות שנים בודדות מאוד. כבר לא יהיה ניתן להשתמש במים האלה לשתייה. ועכשיו חבל, ממש חבל, שאנחנו רואים כאן התאגדות למען שמירת טבע של גם יהודים וגם ערבים, ישראלים פלסטינאים,
וזה לא יוצא בגלל בעיות בירוקרטיות לכאורה שניתן לפתור אותם בתשלום מספיק טוב. וגם פוליטיקה, כן, בירוקרטיה ופוליטיקה, וחבל שככה הביוב של אופרה נשפך פה והבור ספיגה של רמון מחלחל פנימה והבור ספיגה של טייבה וכן הלאה. וזה בעיה כללית בכל האזור. מטה של בירה מזהם את נחל פרט. מטה של סיניה מזהם את ואדי חרמיה. מכון טיהור שפכים, יש להם, אבל הוא לא מספיק, הוא לא עומד בעומס שלו, והם בנויים גם בשיטות שהיום כבר לא משתמשים בהם בשאר העולם. והם פשוט, הם לא יכולים לעמוד בקצב שלהם, אז הם שופכים הכל לבד. דקה, עברנו בטיול בחול המועד, שעברנו בסיוב של סיניה, אז הפעם הנחל לא זרם, היבש. וואלה. הביוב היה מאוד מפתיע. מפתיע. טוב, יאללה. אין עלייה. כמו שאתם רואים, המעיין הזה עדיין בשימוש. תושבי המקום עדיין שואבים ממנו מים, ואין עליה, השם שלו הוא על שם חירבת העליה, שנמצאת במעלה הרכס. נעבור לידה, לא ממש נעצור בה, אבל נעבור לידה אותה חורבה שוויקטור גרם חשב שהיא האי, ואחר כך הודה בטעותו שזה לא. וכמו שאתם רואים, הבריכה הענקית הרבה יותר מדי כאן, והעצים שנשתלו כאן והספסלים שהיו מפוזרים כאן כבר לא כל כך. זה חלק מהפעילות שעשה נוער עופרה לזכרו של ארז רונד. ארז רונד נרצח בשנת 2002 על הדרך לעופרה. אני אומר, העצים גדולים, המעיין גדול, זה הבריכה הגדולה והעצים, זה נוער עופרה עשה לזכרו של ארז רונד. בליווי אנשי המשפחה, כולם הגיעו לכאן יחד והחליטו לקרוא למקום עין ארז, על שמו של ארז רונד, ולבנות את הבריכה הענקית הזאת, ולשתול כאן את העצים, איך הוא, כמה עצים שהם שתלו, לזכרו. עכשיו, אני רוצה לגעת בנושא הזה ולהציג כאן שני צדדים. אני מציג אותם, אני אנסה להציג אותם ברגישות, בתור תושב עופרה, ובתור בן אדם שבא ממשפחה שלנו.
עכשיו, האבל שמגיע לאחר שקרוב נהרג, נרצח, ואתה רוצה להנציח אותו בצורה מסוימת, הוא מובן לגמרי, והדרך הנצחה כמובן היא מובנת לגמרי, בן אדם רוצה, משפחה רוצה להנציח את הבן שלה, את אח שלה, את הקרוב שלה, חברים רוצים להנציח את החבר שלהם שנרצח פה בדרך, ולדעתי זה מפעל ההנצחה הוא חשוב, הוא חשוב, חשוב לזכור, חשוב להזכיר, ואני רוצה דווקא להגיד, לבוא מכיוון אחר, להנציח זה מעולה, באמת, זה חשוב, אבל, להנציח בצורה של שינוי שם של מקום, לטעמי היא לא נכונה. עכשיו, ברור שהם ירצו לעשות... שנייה, ברור שהם ירצו לעשות את זה, למה? כי עכשיו אנחנו נמצאים בחירבת עליה, אין עליה. מתחת לעין עליה יש את עין תחתה. ויש לנו את המעיין העליון, המעיין התחתון. היום זה מה שאנחנו יודעים במחקר האטימולוגי של המילים האלה. אבל, המחקר עדיין צעיר. מחקר השמות ומחקר הארכיאולוגי הוא עדיין צעיר. כולו 200 שנה והגזמתי. נתתי לו אובר שככה... 100 שנה של חסד למחקר הארכיאולוגי. יש לנו 200 שנה של מחקר שזה לא מספיק. ואם עכשיו אני משנה את השם ואני לא שומר עליו, יכול להיות שאני אאבד כאן משהו לדורות הבאים, כמו שהיום אנחנו לא יכולים לזהות שמות של מקומות מסוימים, כי היה נתק באוכלוסייה, ואז אי אפשר יותר לשמור... הגיעו לכאן אוכלוסייה אחרת ונתנו למקום שם חדש, אז איבדנו את השם של המקום ואנחנו לא יכולים לשמר אותו, אז אני... מאמין שהדרך היום להנציח היא לאו דווקא... בסדר? מרשה? דיברת איתו? אוקיי. זה... העניין של הנצחה בשימור שם היא לאו דווקא... בניתוק שם ונתינת שם חדש היא לאו דווקא נכונה. ואני רוצה להוסיף עוד מילה על מעיינות בכלל באזור. אמרתי שאנחנו היינו באופרה, אנחנו נמצאים בשכבה מחלחלת, אין פה מעיינות. עכשיו אנחנו שכבה אחת למעלה, אז יש לנו את המעיינון הזה שבעצם מנקז את כל הרכס. אבל צריך להבין שמעיין הוא מרכז חיים. ואני עכשיו מדבר בתור איש חברה להגנת הטבע. מעיין הוא מרכז חיים. ומרכז חיים זה לא רק מרכז חיים של האדם. מרכז חיים של כל הסובב אותו, מרכז חיים של הצבי, הצבוע, הוא המרכז חיים גם של היתושים ושל הזבובים, ושבסוף, אם עכשיו אני בונה בריכה גדולה במעיין קטן, אני בעצם אוגם אותו לתוך בריכה גדולה שהיא מבוטלת בבטון, מה עשיתי? אני בעצם מונע מהרבה בעלי חיים גישה למעיין. אני מביא לפה אנשים שבמשך היום המעיין לא יהיה נגיש לאותם בעלי חיים שבאים לשתות מהמעיין. אני שם בטון, הבטון מפיץ לתוך המים רעלנים. מי שמכיר את הביג'יבון, הוא יודע שהוא מפיץ קצת רעלנים לתוך המים. ועכשיו צריך להבין, אז מה, אז לא נבנה בריכות שכשוך במעיין? אנחנו צריכים להבין שהמעיין הוא קודם כל שייך לטבע, ואחר כך אנחנו באים ושותים ממנו ומשתמשים בו. ובגלל זה, אם בונים במעיין, א' צריך שהבריכה לא תהיה גדולה ביחס לנביאה, לשפיעה שלו, כי אחרת פשוט יעמוד, יהיו מים עומדים, וזה מסריח. דבר שני, אני צריך לתת תעלה, לתת מקום למים לזרום, לתת למים לזרום מהמעיין הלאה לבריכה. למה? כי אני צריך לאפשר את המרקם חיים בתוך המעיין. אני אקח את הבריכה הלאה ממנו, למרחק מסוים ממנו, כדי שגם בעלי החיים וגם האדם יוכל ליהנות ממנו. אני לא אגיע בחיים בלילה למעיין. לקחתי להם את המעיין ביום, ואני אשאיר להם אותו ללילה, לבעלי חיים. את החומר שאני אבנה מהצריכה, אני אבנה, אמא, אני אנסה להשתמש בחומרים שהם כמה שיותר טבעיים. כמה שיותר טבעיים, שמפיצים כמה שפחות רעלנים. אני לא אפיץ את הדגי זהב, אני לא אשפוך דגי זהב למעיין, למה אם אני אכניס אותם למעיין,
הם יהרגו את כל המרקם חיים שלהם, ימוטטו את המערכת האקולוגית הקטנה הזו שנקראת מעיין. ובקיצור, אני אומר לנו, בתור צורכי תרבות המעיינות, אנחנו צריכים להבין שכשאנחנו באים למעיין, אנחנו לא באים לבריכה. אנחנו באים למקום בטבע. אנחנו באים למקום שהטבע חי ומשתמש בו. ולכן אנחנו צריכים להבין את המרקם חיים שלו, ומה שנקרא, להתחשב. אני פה, אתה פה, זה בסדר. יש לי את המרקם חיים של המעיין, יש אותי, צורך המעיין, הפן מהמעיין היום, נקרא לזה ככה, הכיף מהמעיין. פעם באה שתלכו למעיין כלשהו ותסתכלו על הפרמטרים האלה. תסתכלו על זה ואז תבינו אם המעיין הזה הוא מעיין בעצם שמתאים לסביבה האקולוגית שלו או לא. ואני חושב עלינו, בתור אנשים שבאים למעיינות, אנחנו גם אלה שבסוף יגידו וואלק, בואו נבנה כאן בריכה. אז צריך להבין איך. צריך רגע להתייעץ, לבדוק, לחשוב, לפני שישר מבטנים בריכה גדולה. אז מעיין הוא מרכז חיים? לקחת לי את המעיין, קיצור. לקחתי לך. נכנסת לפה. זה סיפור אחר. הוא השאיר לך את הג'יפה שם. לא, אני תכננתי שניכנס בבוסטנים. ניכנס. עמית, איפה? עמית, פשוט, תפצה שם בגוף את יום. יש שם שני בוסטנים מרחק של 150 מטר אחד מהשני. יש שם הפרדה מלאה אם את רוצה. טוב, מה מצב האוכל? טוב, ניתן עוד כמה דקות לאוכל. תן, רגע. ניתן עוד זמן לאוכל. סיימת? כן, אני סיימתי. ניתן עוד זמן לאוכל. רגע, מה זה מאדם? עכשיו, היום הם לא בדיוק הולכים לבריכה, קודם הם ממלאים את זה והם לא ממלאים את הבריכה. גם אני ראיתי. חרבת עליה. יש עוד מה לראות, חזי? כן, תשמע, יש פה מבנים מאוד יפים. מבנים מסיביים, תחשוב איזה בית היה פה. תסתכל איזה יופי של בנייה, תביאו את אבא, תראה איזה יופי פה. הוא מבנה מרשים בראש החורבה. אתה יודע מה עוד היה פה. איזה בור מים ענק. יש פה מערכות תת-קרקעיות, זאת אומרת, יש לנו משהו למעלה, יש משהו למטה. יש פה ספלולים, יש פה מערכות חקלאיות בכל השטח, יש פה מעבר לתוך בור המים. בוא נשמע כמה זה העומק. לא הרבה. לא הרבה. אבל זה יכול להיות לבטא פה מערכת תת-קרקעית שלמה של מערכות מסתור. זאת אומרת, חרבת עליה העילית, חרבת עליה התחתית. כן. טוב, אוקיי. אנחנו עומדים במחצבה שהיא מאוד מיוחדת ויש לה סיפור מאוד מיוחד. מה הרעיון? אני אתחיל מהצד החדש, המודרני. בסוף המאה ה-19 ובתחילת שנות שנותיה של המאה ה-20 מתחילים לטייל פה כל מיני אנשים, אירופאים. ואותם אירופאים, כשהם מגיעים לעין יברוד, הם רואים מאובנים ענקיים של דגים. אם מישהו מכם אי פעם היה בבית ספר שדה עופרה, הוא ראה דג אחד. או מוותיקי עופרה,
בבתים של ותיקי עופרה אפשר לראות פה ושם מאובנים של דגים מאוד גדולים. ווואלה, קנו? מה, מזכרת מהדרך, מהיום שהיה, לא? ניקח מזכרת. בקיצור, הם קנו ואותם אנשי ניברוד הבינו שאפשר לעשות מזה כסף טוב. למכור לאירופאים כל מיני דגים שאני מוצא פה ברגע. וכמובן שעד שנות ה-70, 80, אנשים הגיעו לכאן לאסוף דגים ממחצבת עין יברוד. אבל מה קורה? מישהו מכם היה בשנה האחרונה בשביל הדגים בהר סדום? שביל הדגים בהר סדום, מישהו מכם היה שם בשנה האחרונה בשביל הדגים? או בקיר ההמוניטים ב... אין המוניטים, יש בקיר. במצפה, במחטש רמון? כן, אני הייתי. הנה, היית בשנה האחרונה. כמה חורים של המוניטים ראית לעומת המונית? כן, כן. הרבה יותר מדי, נכון? מה זאת אומרת, אנשים באו, ראו אבן, ראו סלע, שיש עליהם מאובן. הנה, נכון? איפה? זה חור. זה לא? לא. לא נראה. טוב, מרחוק. אם רואים מאובן, ולוקחים אותו הביתה כדי שיהיה להם סלע יפה בצורת המונית, או סלע יפה בצורת דג בבית. אבל... מה שהם לא הבינו, ואנחנו מבינים היום בצער רב וביגון קודר, מה שנקרא, שזה משאב טבע מתכלה. מה לעשות? מאובנים לא יישארו באותו מקום אם ייקחו אותם, והם נגמרים מתישהו. והיום אם תלכו לשביל הדגים, אתם תמצאו, בהר סדום, אתם תמצאו פחות דגים ממה שהיה שם לפני 5 שנים. ואם אתם תלכו עכשיו לפה למחצבה, כמובן שתמצאו פה הרבה פחות דגים ממה שהיה כאן לפני 200 שנה. או 150 שנה. וכרעיון, מה קרה כאן? איך הגענו למקום כזה שיש בו בכלל אבן שהיא נראית שונה לגמרי מהגיר ודולומית, מהתרשים האלה שמאפיינים בו את הסביבה? מה הסיפור של זה? גיר סירה קוטנית. אז... אנחנו בגיר ודולומית עכשיו, בעיקר דולומית. עכשיו אנחנו, כשאנחנו מדברים על גיאולוגיה ועל מדעי הסלע, אנחנו צריכים להבין שאנחנו... צריכים לתת טיפולוגיה לסלעים, להגיד זה סלע כזה, זה סלע כזה, והחבורה הזאת של סלעים היא כזו, אוקיי? ובתוכה אני אמצא תצורת סלעים שנראית אחרת. לדוגמה, אנחנו עומדים על גג חבורת יהודה שהיא עכשיו בערך, יש לנו בערך 500 מטר של גיר ודולומית ככה מתחתנו, אוקיי? ואם היינו הולכים במדבר יהודה, היינו הולכים כבר מעל חבורת יהודה, על חבורת הר הצופים, שהיא קרטון. עכשיו, חבורות האלה פשוט לוקחים בלק מסוים של סלעים שהוא בנוי בצורה מסוימת, ונותנים לו שם, זה חבורה. בתוכם יש תצורות, זאת אומרת, אני גיר ודולומית, אני רואה גיר ודולומית, אבל לפעמים יש באמצע חבר, ולפעמים יש יותר גיר ופחות דולומית, או יותר דולומית ופחות גיר. ולפעמים זה נראה שונה, לפעמים זה בצורה של מצוק, נכון? צריך להבדיל. ולפעמים זה בהרכב חילי כזה, יותר סידן, פחות סידן. אז נותנים לשמות, אנחנו יורדים, אנחנו עולים ברזולוציה ובעצם אומרים, מעכשיו אתם רואים את כל התרשים האלה, זה המנדב. זה תצורת המנדב. בסדר? ובתוך תצורת המנדב, אני מחלק אותה לפרטים. אוקיי? לפרטים. ואנחנו עכשיו עומדים על פרט בתוך תצורת המנדב שנקראת פרט עין יברוד, על שם הכפר עין יברוד. ומה קרה כאן? לפני 95 מיליון שנה היה כאן כנראה או ביצה, לפי חלק מהדעות, ולפי דעה אחרת זה לא היה ביצה, זה היה שונית. אתם מכירים את השוניות שהן כמעט סגורות עד הסוף? כזה מי שתהיה קצת בחול. יש אוניות שהן כמעט סגורות עד הסוף, ואז בעצם נוצר מצב שהים שקט, ומה שנקרא, הוא לא מופרע כל כך, אין גלים, אין סער, ובעצם שכבות יכולות להיות מורבדות בצורה מאוד איטית, בלי הפרעה כמעט. ובשונית הזו חיו המון בעלי חיים, המון דגים,
ולפי מאמר מתחילת המאה ה-20 הוא לא מעוגן בשום דבר, זה לא מוצג בשום מקום. גם יש כאן דינוזאור מכונף, מצאו כאן בתוך הפצלים האלו. ממש מאובן של דינוזאור מכונף, של השלד שלו. עכשיו מה זה מאובן? אותו בעל חיים. דינוזאור אכל את הזגים או? כנראה, או שהוא נפל מת בתוך הים, לך תדע. או שהים עלה מעליו וכיסה אותו. עכשיו, מה זה מאובן? זה יכול להיות שני דברים. א', עכשיו, יש לי, השלד הוא חומר שהוא מתקלה מתישהו, נכון? אוקיי, תודה. השלד הוא חומר שמתקלה מתישהו. אבל יש לי שכבה שלמה, נחל עזרים קצת חרסיות לתוך השונית הזאת, ומת עליה דג. אוקיי? מת עליה דג. לאחר מכן, הדג, כמובן, הבשר שלו נאכל, והיה עוד חורף טוב, והתכסה בעוד שכבה. ואז מה קורה? העצמות של הדג עדיין נשמרות בפנים, אבל, מה יקרה אם עכשיו אני אלך, אני לא אראה כלום, אבל רק אם זה ייגרד ויגרד ויתגרד, אני אראה נגטיב של העצמות, כי העצם היא מתקלה. אני אראה את הנגטיב של העצמות, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים כאן. זה אופציה אחת למובנים. האופציה שנייה זה באמת עצמות שהתאבנו. אוקיי? עצמות שהתאבנו. אבל מה שאנחנו רואים כאן זה נגטיבים. אז על הפצלים האלה, כמו שאתם רואים, ממש אפשר לשבור אותם אפילו ביד, ראיתי כאן כמה ילדים, אפשר לשבור אותם ביד ולחפש, מה שיוצר כאן עבודה מאוד קלה למי שרוצה למכור כאן את המאובנים האלה. ובגלל השונית הזאת שהייתה כל כך עשירה בחיים ובאקלים כל כך שקט לתקופה קצרה, כמובן, כולה כמה עשרות אלפי, מאות אלפי שנים, בגלל שאותה שונית הייתה במזג אוויר שקט, אז זה הורבד בצורה של פצלים. ממש שכבה על גבי שכבה, ואם אתם תיקחו עכשיו אבן, אתם תוכלו לראות את השכבות. אבל הים העמיק קצת יותר, לא הרבה יותר, וזה הגיע למצב שבו זה לא שוקע בתוך אזור שקט. יש גלים, יש מערבולות, יש זרמים, וככה נוצר כל הסלע שמסביבנו. ובעצם פרט אין יברוד, זה איזושהי ביצה קטנה, או שונית קטנה, שהייתה קיימת מעט זמן לפני שהמפלס ים עלה, ובעצם מאפשרת לנו חלון למה שהיה פה לפני 95 מיליון שנה. בסדר? אז מי שרוצה לראות את המאובנים הללו יכול לחפש באינטרנט, יכול לכתוב, יכול לבקר בבית ספר שדה והפרוצציה המסכנה שלנו, ולראות איזה שני מאובנים, אחד של עלה מאוד יפה ואחד של דג, או אצל ותיקי עופרה, מי שמכיר יודע איפה לחפש. בסדר? זה פצלים, זה פשוט תורבד בצורה של פצלים. כן, אפשר לקרוא לזה צפחה. אני תראה את הדג שמצאתי פה. וואלה, אחלה דג, מדהים. מה לחפש באינטרנט? עכשיו, תכתוב מאובני דגים מעופרה, משהו כזה, תראה משהו. עכשיו, הצורת סלע שזה התאבן, אנחנו קוראים לזה עוד צפחה, או פצלים, כי פשוט זה מאוד דק. או פצלים? פצלים. פצלים, מלשון פצל, מתפצל, אוקיי? פצל, הבנתי. פצלי שמן. כמו פצלי שמן שרצו לכרות בשפלה. טוב, אז עכשיו כשאנחנו יודעים שמאובנים זה משאב מתכלה, אני רוצה לגשת לתחנה האחרונה שלנו היום, אבל אני אסכם את ההדרכה שלי כאן. אז הנוף הטרשי הזה של עופרה מחביא בתוכו הרבה סיפורים, אם זה בסלע, אם זה בחורבות שעליו, ואם זה במרקם ההתיישבותי שנמצא פה. וחברים, הנוף הזה הוא מתעתע. הנוף הזה הוא מתעתע. אתה מתחיל בנוף הזה כנוף טרשי ומעצבן, ואחרי קצת הליכה בו, אחרי קצת להבנה שקורנית גדלה פה, סירה קוצנית פה, ואחרי הבנה של וואלה, יש לי פה מערות קבורה בגלל הקרטון, או יש לי פה מחצבה בגלל הגבע הדולומית שעובדו כאן, אז הנוף הזה נראה קצת יותר טוב, לטעמי. הנוף הזה נראה הרבה יותר טוב. וחברים, אני רוצה לסיים באמרה מאוד פשוטה לפני שאני ניגש לבוסטן וחוזרים חזרה לעופרה. בחברה להגנת הטבע, יש, שאני חלק ממנה עכשיו, יש סיסמה
חברים, שניפגש בשבילים. שניפגש בשבילים, שניפגש בטיולים, שניפגש בשטח, ושנהנה ממנו ושנלמד אותו בכיף, בנחת, ובטוב. יאללה חברים, אנחנו זזנו. ותודה רבה ל... תודה רבה. זזנו לדור הביסטן, ומשם... תודה רבה לעמית. חבר'ה, מי שלא שם לב, אתמול שלחתי עוד שתי תאריכים לסיור ביבנה. בור מים. תגיד, זה ב-100 שקל? האוטו, עטל. זה גם וגם. יש שם לבור המים הזה? זה משולב. יש שם לבור? בור הבוסטן. בור הבוסטן. יש איזושהי זרימה פה? רחל רוטשן, לא מכיר. זה קטע. בור הבוסטן. יפה. אמרד, רוצה להיכנס לבור מים? איפה המים? זה כל הסיפור של המים? זה אבו. בור הבוסטן. זה שחייה. חבר'ה, זה בור מים. בור מים על כל המשמעות.